ולנושא הבא להיום, טיפולי פוריות הם מסע מתיש, ואין דבר מייאש יותר מאשר לחכות בציפייה ולגלות שהעוברים לא נקלטו. החדשות הטובות הן שיש שיטות שעשויות לשפר את סיכויי ההצלחה בטיפולי הפריה חוץ גופית. שלום לדוקטור משה רויבורט, מומחה לגינקולוגיה ופריון, מנהל מרפאת פוריות של מכבי. שלום, שלום ותודה רבה שהגעת אלינו. אז אנחנו מדברים בעצם על טיפולי IVF. איזה סוגי טיפולים אנחנו מדברים? אנחנו ישר קופצים לטיפולי IVF, אבל לפני שאישה מגיעה לטיפולי IVF, יש לה טיפולים של טיפולי פוריות רגילים, שכרוכים בהזרעות על פי רוב, שבהם אנחנו מנסים להגביר את הביות של האישה, ובזמן הביות לבצע השבחת זרע והזרעה עם הזרע של הגבר, אם יש בן זוג, או עם זרע של תורם במידה ומדובר ביחידנית, או אישה עם זוגיות מאותו מגדר. כן. במידה והטיפולים האלה אינם מצליחים, אנחנו מגיעים בסופו של דבר באמת לטיפולי הפריה חוץ גופית. בטיפולי הפריה חוץ גופית מה שאנחנו עושים זה גירוי של השחלות עם זריקות הורמונליות, ובהמשך עוקבים אחרי ההתפתחות של הזקיקים, ושואבים את הביציות בהרדמה כללית. כן. אחרי שמתבצעת השאיבה, מפרים את הביציות עם הזרע במעבדה, וכבר יומיים שלושה משתילים עובר אחד או יותר לרחם. וכאן בעצם מתרחש החלק המשמעותי, והוא קליטת העובר ברחם. כן. כמו שרות אמרה, בעצם זה מסע ארוך, מתיש, מתסכל. מה הגורמים לכך שאחוזי ההצלחה פחות טובים? זאת אומרת, אחוזי הקליטה. אנחנו לא תמיד יודעים מה הסיבות לחוסר הצלחה בטיפולים. אנחנו כן יודעים שככל שעולה הגיל של האישה, לדוגמה, סיכויי ההצלחה הולכים ופוחתים. אם יש גורמים נוספים כמו בעיית זרע או בעיה באיכות של הביציות, גם הם יכולים להפריע ולהפחית את סיכויי הקליטה. ומה בעצם עושה כדי להעלות את סיכויי הקליטה? כדי להעלות את סיכויי הקליטה, אנחנו קודם כל מנסים לבדוק האם אנחנו יכולים לזהות מה הסיבה לכישלונות חוזרים. אנחנו בדרך כלל מדברים על כישלונות חוזרים בהשרשה, בקליטה של עוברים, אחרי שהאישה עברה לפחות 3 מחזורי טיפול, שבסופם לא הייתה קליטה של הריון. כשאנחנו מדברים 3 מחזורי טיפול, זה 3 מחזורים של החזרה של עוברים שלא צלחו רק. בדיוק. 3 מחזורי החזרת עוברים. אם אנחנו הגענו למצב שאחרי 3 מחזורי טיפול, הטיפולים לא צלחו ולא הושג הריון, אנחנו בדרך כלל מתחילים לבדוק מה הסיבה לכך. האם יש איזושהי בעיה ברחם, שולחים את האישה לעשות היסטרוסקופיה כדי לבדוק את תקינות חלל הרחם. האם יש איזושהי בעיה בחצוצרות, כמו לדוגמה נוזל בחצוצרות, שיכול להפריע לקליטה. האם יש לאישה בעיות נוספות, כמו אנדומטריוזיס וכו'. האם יש איזושהי בעיית זרע, שאנחנו לא גילינו אותה קודם, ותוך כדי הטיפולים ראינו שאחוזי ההפריה הם מאוד נמוכים, וכאן מסתתרת הסיבה לחוסר הצלחה. אבל שוב, איזה טיפולים אנחנו בעצם יכולים לעשות כדי לשפר את זהו. אז עכשיו אנחנו באמת מגיעים לטיפולים שעומדים לרשותנו כדי להגדיל את הסיכויים של הקליטה. הטיפול הבסיסי והמקובל בכל טיפולי IVF זה תמיכה. תמיכה שאנחנו נותנים לאישה עם תכשירים שמכילים פרוגסטרון, לפעמים גם מוסיפים זריקות של קלקסן ותוספים נוספים כדי להגדיל את סיכויי ההשרשה. יש אפשרות לבצע היסטרוסקופיה או בדיקה שנקראת פיפל, שבמהלכה אנחנו עושים חריש, ערוגות ברירית הרחם, לידי זה מגדילים סיכויים של היקלטות של העוברים, אנחנו פשוט גורמים לסגסוג של רירית הרחם, ויש שיטה נוספת שנקראת דבק ביולוגי, שזה בעצם מדיום מיוחד שבו אנחנו מגדלים את העוברים ובו אנחנו מעבירים אותם לרחם, מדיום שהוא מכיל חומצה היאלורונית, שהיא יותר דביקה ומאפשרת קליטה של העובר ברחם. דוקטור, לסיום, באיזה שלב אנחנו מתחילים לגשת לשיטות האלו? זאת אומרת, כמה כישלונות נצטרך לחוות כדי שנתחיל להשתמש בטכניקות הללו? לפחות 3-4 מחזורי טיפול, שבהם לא הושגה המטרה המקווה של הריון. אנחנו פונים לשיטות נוספות. לא הזכרתי עוד שיטה, דרך אגב, ממש בקצרה, שהיא נקראת הנצה, שבה אנחנו עושים חריר במעטפת של העובר, בעזרת לייזר, ועל ידי זה אנחנו עוזרים לו לבקוע ולהיקלט ברירית הרחם. טוב, דוקטור משה רויבורט, אלו בשורות מעודדות מאוד. תודה רבה לך. תודה רבה שהגעת אלינו.